אהלן, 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 ברוכים הבאים, אתם מתעניינים במזוודה מספר 10, בצדק. לי קוראים קליוסטרו, איתי פה ססון, הוא לא קשור. ומה אם שאני אוכל לדבר? אני מקווה שיש לכם זמן, שבניתם זמן, כי אני הולך להראות לכם מה יש בתוך המזוודה המופלאה הזאת. אני לא הולך להדגים לכם את הקסמים, רק לספר לכם מה יש. חלק מהקסמים מודגמים למטה פה בעמוד, תוכלו לראות אותם ממש מבוצעים על קהל אמיתי. חלק תצטרכו לדמיין ולסמוך עליי שבחרנו בשבילכם באמת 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 את הקסמים הכי שווים. קסמים שקשורים לאמנות החושים, כולם, מנטליזם, טלפתיה, הכל זה אותו דבר והכל ארוז כאן. אז נתחיל מזה שמדובר במזוודה בגודל מפתיע, קצת שונה, קצת יותר קטנה מהמזוודות הקודמות, אבל היא עשויה באיכות מדהימה. יש לה כאן אפשרות לנעול אותה, אז אם אתם דואגים שהילדים שלכם, האחים שלכם, ההורים שלכם, יחטטו לכם בציוד, כי בטוח שזה יקרה. ככל שהקסמים יותר מדהימים, ככה אנשים רוצים יותר לדעת אותם. אז אתם מקבלים מפתחות ופשוט תוכלו לנעול את זה. הנה, טננננה, יש כאן מפתח שתוכלו לנעול. אז אני מקווה שאתם מוכנים. אני אחכה רגע, אני אעשה רגע פאוז. תוכלו ללכת להביא לעצמכם איזה, אולי איזה קוס מיץ או תה או משהו. אני ממתין, אני ממתין. זהו, הבאתם מיץ, גלידה, משהו, כי זה הולך לקחת כמה דקות. אז אמרנו מזוודה, עכשיו היה חשוב לי להראות את זה, שעשינו את המקסימום והצלחנו, הצלחנו לספק לכם כל מה שאתם צריכים. אתם צריכים מספריים, יש לכם מספריים. צריך טוש, יש טוש. צריך עט, יש עט. צריך קליפס, יש קליפס, וזה המפתחות. הכל, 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 וגם אפילו הכנו לכם כזה, כן תצטרכו לגזור אותו, יש לכם מספריים, שכתוב עליו סדר המופע של... מה שמזכיר לי שתצטרכו לבחור שם במה, שיהיה לכם איזשהו שם כזה מרשים, ומה הקסמים שאתם רוצים לעשות אחד אחרי השני, מניסיון שיש לחץ ומופע לא זוכרים מה בא אחרי מה. אז גוזרים את זה ומדביקים את זה פה, ואתם יודעים בדיוק מה בא אחרי מה. אז יש לכם סדר מופע, שתראו את הגישה. המדבקות האלה זה קסם שנקרא קרב מחשבות, שתוכלו להחליף את הנושא מפעם לפעם, פשוט שמים מדבקות. אפילו מדבקות נתנו לכם. כאן יש את קסם טלפתיה בדרכים וגם את קסם אהבה. שני קסמים שמתנדב בוחר מילה אחת איזה שהוא רוצה, חושב על המילה הזאת, ואתם יודעים איזה מילה הוא בחר. אפשר לעשות את זה אין ספור פעמים, וזאת בחירה חופשית, וזה, כי זה פשוט מדהים. מזה אתם תעשו את המעטפה של גמדים גמדים, נגיע לזה בהמשך. עיתון. אז זה נכון שזה עיתון, אבל אפשר לעשות איתו דברים מופלאים. אפשר לעשות את זה עם כל עיתון, סיפקנו לכם את זה שתתאמנו. אפשר לעשות את זה עם העיתון שהודפס היום, ואז אנשים עוד יותר משתגעים, כי זה עיתון שהודפס ב-31.8.2018, שזה מזמן. אבל באותה מידה זה יכול להיות מעיתון של היום. מתנדב בוחר טור, אתה לוקח את המספריים, אתה זה המנטליסט, למעלה למטה, גוזר איפה שאתה רוצה, והמשפט הזה שכתוב שם, היה כתוב מראש במעטפה, שהונחה לפני תחילת הקסם, על הכיסא שיושב עליו המתנדב. לא תגידו שזה סוף סוף, זה סוף, זה קסם מקצועי. אני בעצמי מופיע איתו לפעמים, כי הוא פשוט מבלבל ומדהים ומפליא את האנשים. המעטפה הזאת קשורה לנבואה מה יהיה צבע הירח. יש כאן, אני לא אפתח הכל, אבל זה דווקא בא לי, כאלה צבעונים מאוד יפים, מתנדב בוחר אחד איזה שהוא רוצה, מסתבר שידעתם את זה מראש. המון דברים במנטליזם זה נבואה מראש, ניחוש. המזוודה הזאת מלאה בזה. אני ממשיך. השק המיוחד הזה מגיע עם החרוזים. אם ישנם פה החרוזים, יש 5 חרוזים, אחד מהם בצבע נדיר ושונה. כל מתנדב לוקח איזה חרוז שהוא רוצה בלי שהוא יודע, עזבו שאתם לא יודעים, ואתם מסתכלים לו בעיניים ואתם מצליחים לדעת מי מבין 5 מחזיק את הנדיר. זה מצולם פה למטה, תראו את זה, זה אמיתי. 2 קוביות, קלאסי, מתנדב בוחר 2 מספרים, סוגר, מתרכז חזק, לפי שפת הגוף שלו אתם תדעו איזה 2 מספרים הוא בחר. קחו שלוק, עוד לא סיימנו. גרפולוגיה מנטליסטית, מתנדב בוחר בבחירה חופשית, לא כופים עליו, לא מכריחים אותו, איזה קלף שהוא רוצה. הוא מניח אותו בלי שתראו אותו, ורושם בכתב ידו איזה קלף זה, יכול להגיד את האמת או לשקר, ולפי הזוויות של הכתב יד, כמו גרפולוג, אתם יודעים אם זה היה הקלף או לא.
ססון, מה אתה עושה פה? אני באמצע, אבל אתה יכול להישאר, זה לא מפריע לי. תעביר לי. כאן, אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל כאן בפנים יש, לא תאמינו מה, גרעיני תירס של פופקורן. המון. נותנים לכם, כי אתם יכולים לעשות קסם מדהים, שזה הקסם היחידי בעולם, שאני מכיר שאפשר לעשות אותו בטלפון. נגיד שיש לכם דודה באנטרטיקה, או באלסקה, או בשוודיה, או באילת, או בבני ברק. לא משנה איפה. אתם יכולים לצלצל אליה ולעשות לה את הקסם בטלפון. לבקש ממנה שתביא מהמטבח, גם אם אין לה פופקורן, אפשר לעשות את זה עם בבלח, עם שווית, עם קוסמת, זה קשור לקוסמים, עם אורז, עם במבה, עם בוטנים, אם אתם מוצאים בנחל אבנים, אפשר לעשות את זה עם חלוקים. קיצור, כל אחד חייב לדעת הקסם הזה. תזכרו, זה הקסם הכי מדהים בעולם בקלפים שאני מכיר, שניתן לביצוע. אני לא אגיד שהוא קל, אבל הוא גם לא קשה, והאפקט שלו הוא לשנים. מי שאתם עושים לו את זה ועושים לו את זה היטב, הוא יזכור אתכם להרבה מאוד שנים איזה קלף זה היה ומה קרה. אני מדבר מניסיון, אני לא אומר סתם. ממשיכים. החרוז הזה קשור לעין של פרעו. יש כאן 5 קופסאות גפרורים, מתנדב שם באיזה קופסה שהוא רוצה את החרוז, ולפי האנרגיה אתם יכולים לנחש באיזה קופסה זה נמצא. שימו לב, אתם תקבלו שיטה מקצועית, שיטה חובבנית, וגם את השיטה האמיתית, את הקסם שבו תנסו לקלוט אנרגיה. זה קרה, ראיתי במו עיניי ילדים וילדות שמצליחים לחוש את החרוז. אז אני אלמד אתכם איך עושים את זה, ואם לא יצליח לכם בעזרת החושים, אני אלמד אתכם פטנט שיעזור לכם. כי חשוב לי שתצליחו, זה הרעיון של המזוודה הזאת. חוש לוק, גם אני. גם אני מדבר. ממשיכים. מי שלא מכיר, ברגי הטלפתיה. יש פה ברגים שהם צבעוניים, מישהו חושב על צבע, מתרכז, ומכל הברגים רק הבורג שהוא חשב עליו נפתח. איך? תקנו, תדעו. שווה. קרני רנטגן, זה בא זה עם זה. אתם מוכיחים למתנדב שלכם שלא רק אתם אומני חושים מדהימים, גם לו יש כוחות, ואתם קצת מלווים לו מהכוחות שלכם, והוא יכול לנחש איזה קלף זה, למרות שהוא הפוך והוא לא יודע. כן, כן, קרני רנטגן. מדהים, מדהים, מדהים. חריג מבין 8. עדיין בקו של מקודם, אתם יכולים להעניק כוחות למתנדב, לפרוס לפניו 8 קלפים, ועם האצבע הוא ידע לנחש איזה מבין 8 הוא היוצא דופן. איך? תקנו, תדעו. יש עוד קסם אחד שנקרא מתי תהיה מלך או מתי תהיה מלכה. תראו את זה פה בהדגמה, כי הוא מבלבל את החושים לגמרי. הוא גם חלק מהערכה הזאת, וזה קסם מהמופלאים שיש בתחום. אני אומר את זה בתור מישהו שראה כל מיני גרסאות שלו. הגרסה שאנחנו מספקים היא בין העיניים, מאוד חזקה. מי שחשב שסיימנו ממש טועה. יש עוד את הקסם הזה, שזה מצב, קוביית המצב רוח. מה המצב רוח של מלך סין? ידוע שהוא קצת, בוא נגיד, עם מודי, עם מצבי רוח משתנים. לא משנה איזה מצב רוח הוא, אתם תמיד תדעו. סביבון טלפתיה, הוא עושה מה שאתם אומרים. בכל שפה. עברית, שוודית, רומנית, יידיש, גרמנית, אמהרית, רוסית, ערבית. כל שפה. אתם אומרים לו מה אתם רוצים שייצא וזה יוצא. תננה, שווה. אלה החרוזים של סק, כבר דיברנו מקודם על הנדיר, אפשר לראות שזה הנדיר, אתם תמיד תדעו מי מחזיק את הנדיר. דקות הבחנה פרספציה בלעז, זה קלף שבודק אם יש דקות הבחנה למתנדב, זה גם משעשע, וגם שיש לכם מתנדב, אתם יכולים להוכיח לו שהוא לא מרוכז, שזה לא רע, כי מרוב התרגשות בדרך כלל הם לא מרוכזים. קלפי הרדאר, הקסם סופר מקצועי. אתם זורקים את החבילה, 5 מתנדבים מציצים ככה באיזה קלף שהם רוצים, אתם לא מכריחים אותם, הם עומדים, אתם מתרכזים ואתם יכולים לדעת כל אחד מהם איזה קלף הוא בחר. איך? תקנו, תדעו. עובד, תוכלו לראות בהדגמה. זאת חידת חדר בריחה וזאת עוד חידת חדר בריחה. זה טוב מאוד גם לעשות רושם וגם לתת לאנשים קצת לחשוב, להשיח את דעתם. אז יש את החידה של קליוסטרו, יש את החידה של חדרי הבריחה, שתיהן מסופקות. תבחר מספר בין 1 ל-60. איזה מספר שאתה רוצה. כולל 1 ו-60. אתם רק נוגעים ברקות של המתנדב פה. אתם יודעים איזה מספר זה היה.
ומצליחים תמיד, בדוק. קרב מחשבות. אתם הולכים קרב, לא מכות, אבל קרב מחשבות עם מתנדב, והתוצאה של הקרב, אתם יודעים אותה עוד לפני שהוא בכלל התחיל. איך אפשר לדעת תוצאה של משחק לפני שהוא התחיל? אפשר, זה הקסם הזה. לוחות הקסם, יש כאן שתיים, יש, זה נותן תוצאה של שלוש ספרות, יש אחד עם תוצאה של שתי ספרות. מה אתה נוחר? ססון, מה אתה ישן? תבחר מספר. הוא לא רוצה. סופר מקצועי. אתם מקבלים את זה בשביל לעשות את זה בקלוז-אפ, אבל אם תגדילו את זה על לוח ענק, תוכלו לעשות את זה לפני 600 איש. זה מאוד מרשים. מאוד מאוד מרשים. ואת התוצאה אפשר יהיה למצוא בעמוד הפייסבוק שלכם אתמול. ואם אין לכם פייסבוק מאיזושהי סיבה, אז אצל הדודה שלכם באנטרטיקה. אתמול. איך יכול להיות שהדודה שלכם באנטרטיקה אתמול ידעה איזה מספרים יבחרו מתנדבים בקהל? איך? איך? תקנו, תדעו. מתנדב חושב על פרי. איזה פרי שהוא רוצה. חושב. לא רושב, לא אומר, לא מדבר. בראש. ואתם יודעים איזה. איך? תקנו. קוביה, מישהו מתנדב בוחר ושם את זה בתוך שתי קופסאות שחס וחלילה לא תציצו. לא עוזר לו. איכשהו מתרכז ומעלה את זה למחשבה. אתם יכולים להצוד לו את המחשבה ולדעת מה זה. יש עוד שניים, שלושה. דומינו-טלפתיה, דומינו-טלפתיה. נגיד שתיסו לבקר את הדודה באנטרטיקה. אתם יכולים להשאיר את זה בבית ולבקש מכמה חברים לשחק את הדומינו לפי חוקי הדומינו הרגילים. ואז מסתבר שיש בחדר מעטפה שהתוצאה של הסידור הייתה ידועה לכם לפני שנסעתם לאנטרטיקה. או לשוודיה. איך יכול להיות? ואם אתם חושבים שזה יוצא כל פעם אותו דבר, אתם טועים. כל פעם זה יוצא משהו אחר, מה שחשוב שכל פעם אתם תדעו מה שיוצא. מה יש לנו כאן? כמעט שכחתי. אתם מקבלים קורס בונוס עם 90 קסמים עם מבזרים ביתיים. רובם לא קשורים למנטליזם, אבל הם קסמים מדליקים ונותנים לכם, תיקחו. זה בחינם. זאת אומרת, זה לא בחינם. בדרך כלל זה עולה 90 שקל, אבל מי שקונה את זה מקבל את זה כבונוס. 90 קסמים הם מבזרים ביתיים עם סרטוני הדרכה מעולים. גמדים גמדים, זה בעיניי קסם הקלוז-אפ מהחזקים שיש. אנשים חווים אותו מאוד חזק, ואני ראיתי הרבה תגובות שלו. אני מאוד אוהב אותו. גם אותו החלטנו לתת לכם בתוך הערכה הזאת. כמו שאמרתי, הכל הכל, כל מה שאתם צריכים. אני יכול להעריך שמי שילמד לבצע את אותם 27 קסמים שמקבלים, שקשורים לאמנות החושים, ועוד 90 קסמים רגילים 117, אז בעזרת זה אתם יכולים לעשות מופע אפילו של שעה, למרות שאני לא ממליץ למי שמתחיל לעשות מופע של שעה, תתחילו ממופע של 20 דקות, תעשו אותו כמה פעמים, אבל אני לא מתכוון לדבר איתכם על זה, שתקבלו את הסרטוני הדרכה שיש ואת השיעור פרטי איתי דרך הרשת, אז גם תדעו איך לעשות את זה, איך לבנות את זה, איך לכתוב את זה. בקיצור, השגתם כבר את המזוודה הזאת? כי אם לא, זה הזמן לעשות מה שצריך. לעשות שיעורים, להיות נחמד, לבקש את זה מתנה, למצוא קופת חיסכון, לעשות קסם ולהפוך 100 שקל ל-$100. לא יודע איך, תשיגו את זה. בהצלחה, היה נעים. ביי.